שיהיה שבוע טוב ומבורך, שיהיה בשורות טובות, שורות ונחמות, שדיבר תורה אלו נשמעת, כל הנרצחים, השם יקום דמם, אלה שיהיו במסיבה והחטופים שנרצחו, השם יקום דמם, והצלחת להבדיל בן חיים, כל החיילים והחטופים שיחזרו בשלום, בגוף ובנפש, אמן כן יהיה רצון, ולהבדיל אלו נשמעת, סבא יצחק, יצחק בן חנה, זכרו לברכה, זמירה בצרה, אביבה חביבה בצרה, נשמת מור אבי סברי אליאס בן פחר, ואלו נשמת שבס, רבי יצחק בן משה וייס, שלמה בן שרה, יעקב בן שרה, תומר בן שרה, ואלו נשמת רבי עקיבא אליהו בן רוחמה, אבא של גיסתי, ואלו נשמת הרבנית פדידה, רבנית אסתר פדידה, בעד גרסיה וחיים, זכרונם לברכה. פרשת עקב, נכון? התחלנו פרשת עקב, עקב תשמעו את המשפטים האלה. כתוב בפרשה עקב, עקב, את המצוות שאדם דש בעקבה, בעקב, עקב תשמעו. כתוב עלי עקב תשמעו את המשפטים האלה. אומר רש"י, אם המצוות קלות, שאדם דש בעקבה, תשמעו. אפילו אם אדם מזלזל במצוות קלות, בחסד, בברכה, בעץ, במסנות, מצוות קלות שאדם דש בעקבה, תפילין, להניח, אפילו אם אדם קום זולות לבין האדם, אדם מתרגל לדברים ונטילת ידיים, מזלזל חלילה, לא נוטל כמו שצריך, לא זה, כן? זה אדם שדש בעקבה, ככה רש"י אומר, כוח מיוחד יש לו ליצרה, מה הכוח שלו? איזה כוח מיוחד יש לו? שהוא מסוגל להכשיל את כל האדם באשר הוא, כוונה למשוך את האדם לעבירות שהאדם דש בעקבה, ואמרנו דברים פשוטים, בעקבה ברגליים, כי היצר יודע שלא כל אדם יהיה נכשל בעוונות חמורים, אז הוא אומר, אני אכשיל אותו בדברים קטנים, בדברים שהוא דש בעקבה, לא בדברים גדולים, חילול שבת, הוא לא ישמע לו, נכון? אז הוא בא לו בדברים קטנים, אל תיטול כל כך ידיים, אל תברך בכוונה, אל תדקדק, אל תזה, כן? הוא בא לו בדברים קטנים, מה, דברים גדולים הוא לא, הוא יגיד לו, תלך עם זה, תעשה תשמור שתחלל שבת, לא תניח תפילין, זה דברים גדולים, אז הוא בא לו בדברים קטנים, תתפלל לזה, תתפלל חצי תפילה, אל תזה, אל תגיד קריאת שמע, הוא בא לו בדברים קטנים, תזזה בזה, תיטול ידיים, לא משנה, תברך ככה, תזה, אין לך מים, אין לך זה, אתה מבין? בא לאדם דשבק, אומר, בדברים קטנים, ככה הוא מתחיל, ואחרי זה הוא בא בדברים יותר גדולים, כן? לכן לקח עצמו תפקיד להכשיל בבנות שנראים לבני אדם כדברים קלים, הוא לא מרגיש בחומרה, לכן צריך להיזהר. אדם, מצוות שאדם דשבק, בניגוד למה שנראה בשקפה הראשונה, עבירות שאדם דשבק, הינם עבירות חמורות ביותר, למשל לשון הרע, שכל שכן נגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז מה תגיד? כן? זה חמור, כמו כן עוון מידות רעות, אשר לא מפורשו בתורה, אבל זה חכמנו ישבו אותן לעבירות החמורות ביותר. כתוב מי שמתגאה כאילו כעובד עבודה זרה. הגאווה זה דבר חמור, כן? כמו שמביאה הגמרא מסכת סוטה בדף ד'. גאווה זה דבר חמור, זה לא טוב. ומי שכועס גם כן, כן? אז אמרנו, מי שמתגאה כעובד עבודה זרה, הגמרא מביאה בסוטה בדף ד' עמוד ב', ומי שמתכעס גם כעובד עבודה זרה, מי שאדם שהוא כועס, כן? כמו שכתוב בזוהר הקדוש, המלבין בני חברו כאילו שופך דמים. הגמרא מביאה גם במציע שמה, בדף נ"ח עמוד ב', ועוד כיוצא בזה. אמרנו עד עכשיו דברים קלים, לא קשים, נכון? לשים גם את זה. אז אמרנו, אדם לא צריך לכעוס. למה אדם כועס כאילו עובד עבודה זרה? למה אדם שהוא כועס כאילו עובד עבודה זרה? כי אמרנו בגלל שאם אדם כועס, אז הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא. הרי כל מה שקורה זה משמיים, אתה כועס. אתה אומר, אז יש כאילו כוח אחר חס שלום חוץ מהקדוש ברוך הוא. אתה אומר, זה לא מהקדוש ברוך הוא. אז זה חוסר אמונה, אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא, אתה כועס. אתה מבין? וכמו להבדיל כתוב בגמרא מסכת סוטה, שמה הכלב? כתוב פני הדור כפני הכלב. אם אתה נותן מכה לכלב עם המקל, מה עושה הכלב? בא נושך את המקל, הוא חושב שהמקל הרבה אצלו. אבל הכלב לא משכיל להבין שמי יקע אותו. בן אדם, יש יד של בן אדם שנותן מכה לכלב, הכלב לא, תבוא עם כלב ותיתן לו חלילה, אסור להכות, כן? חלילה מישהו נותן מכה לכלב, אז מה הכלב עושה? קופץ על המקל. אבל המקל הרביץ לך, המקל הוא סך הכל הכלי, יש מישהו שתופס. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא מכה את החלילה, את האדם, אז הקדוש ברוך הוא זה לא בן אדם. לפעמים זה חלילה פוגע, זה. כמובן שאסור לפגוע ואסור זה, כן? מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. אז אמרנו, אז כן, כמה חמור צריך להיזהר. לא לזלזל בדברים האלה, אמרנו לשון הרע, לא לבייש את השני ברבים, כן? אמרנו, כאילו מי שכועס, כאילו עובד עבודה זרה, מבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמי, כי אדם מתבייש, הוא נהיה אדום. כמו שמביא הגמרא במציע בדף נ"ח. עבירות אלו מסמלות את העקב שאדם דורך עליו. כי אמרנו, מצוות שאדם דש בהם, משום כך אמר הקדוש ברוך הוא לנחש, שהוא היצר של האדם, הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. לגבי הנחש נאמר, נכון? הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. כל אדם מצוי לחשב בעוונות העקב. אחרי אמר דוד המלך, למה ירא בימי רע עוון עקבי יסובני. העוונות הקלות האלה, המצוות שאדם דש בעקבה ומזלזל בהם, זה חלילה יסובב אותו, כן? עוון עקבי יסובני, כך אומר
כך אומר בתהילים דוד המלך. בזה נראה להסביר את אחד המעשיות המופלאות של האמורה. כתוב על רבא בברכה, הגמרא מביאה מעשה שהובא במסכת בבא בתרא, כתוב שם בדף עין דלת עמוד א', מסופר שם שהאמורה ביקש, הוא ביקש מסוחר ישמעאלי שהלך בדרך המדבר להראות לו את הר סיני. אמר לו, איפה הר סיני? שם קיבלו את התורה, איפה הר סיני? תראה לי. כן? אמר לו, בוא, אתה אחוי לי תורה דה סיני, בוא, תראה לי. אתה אחוי, תבוא, תראה לי תורה דה סיני, תראה לי את הר סיני. זה בארמית, כן, הלכנו וראיתי שהר מסובב בעקרבים. עקרבים, והעקרבים עמדו והיו גדולים כמו אתונות, כמו חמור לבנות, היה גדול, עקרבים גדולים. אחר צריך להבין, הדברים סתומים, מה הכוונה שיש שם עקרבים גדולים וזה, מה זה? אלא ככה הכוונה, כתוב שהמאמר, הכוונה ככה, עקרבי זה מלשון עקב, האבונות העקב. כאשר נוריד את האות רש, מה יתקבל? עקבי. כן? תוריד הקרב, תוריד את הרש, מה יצא? מלשון עקב. האבונות הללו הולכים סביב להר סיני. זה בעלי התורה, תמיד החכמים שנקראים סיני, בלשון הגמרא. כתוב שמי שזוכר הרבה ללמוד תורה, זו סיני, הוא בקי. כמו שכתוב באוריות שם, בדף י"ד. כן? האמורה ראה את הר סיני, מקום קבלת התורה, ששם התחייבו ישראל, כן? בכל הקלות והחמורות. אך כמו הקרבים קטנים, קיימים כוחות יצרה שמכשילים את האדם. הקרבים קטנים שמכשילים את האדם בעוונות קלות. אמרנו, בלשון הרע, ברכילות, בשקר, בכל מיני דברים האלה, כן? אבל בסוף מתגלה חלילה בביזוי, כן? בין אדם לחברו, חלילה לא לבזות, כל הדברים האלה. בסוף מתגלה שהנזק שלהם הוא יותר גדול. כמו חומרי חיוורתה, כמו האתונות הלבנות. חומרי מלשון חמורות, העבירות חמורות. מלשון חמור, חמורות, כן? כי היצר לא בא להכשיל, אמרנו, את בעלי התורה ולהחתיעם בהבנות הידועות כחמורות. הוא בא להם בקלות, בדברים קלים. אלא הקליפה סובבת את אדם להכשיל אותו בחטאים קטנים, כמו שאמרנו. כן? כמו העקב, דברים קטנים. כאשר באמת משמעות האבון חמורת מאוד. כעבירות הקשות שבתורה, כמו עבודה זרה ושפיכות דמים. כמו שמסביר בעל הבן ישחי בספר בניהו על מסכת בבא בתרא, על הסוגיה שם בדף ע"ד. כן? עוד דבר.